אז אני רואה אותך ככה. אני רואה אותך ככה. אני כבר מסובבת אותו. זה דני? הליקופטר, לא. תשאלי את הבן שלך, הוא בטח יודע לפתור את זה. מתן, מה נשמע? בסדר, ציפי, מה על מה רצית לדבר היום? אתה כאילו עושה לי כזה, על מה רצית לדבר היום? ציפי, יש לי דייט. ציפי, אני רוצה לשמוע אותך משהו. יש לי דייט עם בחורה. כן? יש לי דייט עם בחורה. כן. ואני רוצה שתעזרי לי להתארגן. אוקיי. ואני לא יודע לאן לצאת, לאן להזמין אותה. אני לא יודע לקחת או לא לקחת פרחים. לקחת או לא לקחת... בזמני, כשאני הייתי מאוד צעיר, היינו לוקחים בומבוניירה לדייטים שלנו. נראה לי שאם אני אז רגע. אם אני אקח קופסת... אז רק מה שכתבתי עכשיו, הוא הולך לזבל, זה הרבה יותר נחמד מה שאתה התחלת עכשיו. אוקיי. טוב, אנחנו נצטרך להגיד איפה הדייט. איפה הדייט? זהו, אז זה משהו שנגיד, אם את צריכה להחליט איפה הדייט, מה דעתך, איפה את רוצה ללכת, איפה היית רוצה ללכת, מסעדה, פאבי, בר, לשתות בירה. הייתי רוצה לרקוד. לדיסקוטק. וואלה, אבל זה מקום מסובך לעשות דייט, כי שניכם שם רוקדים, אי אפשר לשמוע, גם אולי רוקדים... יותר טוב, תאמין לי, יותר טוב. דבר ראשון, אל תדבר הרבה. לא לספר על עצמי ועל החיים שלי וכל מה שעשיתי וזה. אל תדבר הרבה. תשאל אותה הרבה שאלות. עליה. מאיפה היא? מה שלומה? איך קוראים להורים שלה? כמה כלבים וחתולים יש לה? הבנתי. אז רגע, יש לי רעיון, מתן, יש לי רעיון. אתה שואל אותי בפורטוגזית, אני עונה לך בעברית, ככה הם יבינו מה אני אמרתי. אוקיי. אתה מבין, אתה חוזר למשפט שלי. טוב, אז רגע, אל תבחר בשבילה את האוכל ואל תאכל לה מהצלחת. לא עם האצבעות לפחות. אפילו לא בסוף הערב, כבר שדיברנו על הכל ושכבר אנחנו יותר קרובים. זה דייט, רגע, זה דייט ראשון? דייט ראשון, כן. לא, אל תאכל לה מעט, לא. דייט שני כבר בסדר. לא. רק תטעם. אוקיי. תטעם כזה. להגיד לה שיש לה עיניים יפות גם אם היא פוזלת. נגיד שהיא פוזלת, כן? ואז אומרת, הפזילה שלך היא מאוד סקסית. המילה פזילה כבר צריכה לצאת מהפרק. דרך אגב, אני עכשיו לא מקליטה שום דבר. אני עוד לא התחלתי להקליט. אני פעם אמרתי, וואו, האף העקום הזה שיש לך הוא מאוד סקסי. אני באמת, התכוונתי לזה. כיף לי להיות איתך. וואי, אני צריכה... אתה יודע שעולים לי פה הודעות באמצע. כיף לי להיות איתך. מה עוד? נגיד, כיף לי להיות איתך. ואם היא לא מדברת שום דבר? זה גם קרה לי פעם, שאני הלכתי לדייט עם בחורה שלא מדברת. אז אני כאילו, אני בסדר, אני לא מדברת. בגלל זה צריך להכין כרטיסיות. ומה עוד? וכמובן, בדייט הראשון אתה חייב לשלם את החשבון. וזהו, והדבר האחרון שהוא מאוד חשוב. אתה צריך לקחת אותה עד הדלת של הבית שלה, על הדלת של הבניין. לא להוריד אותה בפינה, לא להוריד אותה בבניין על יד, לא להוריד אותה אצלך בבית, להוריד אותה בבניין שלה. זהו. בבניין שלה זה אומר שגם לא ניכנס. אתה לא נכנס. אתה מוריד אותה שמה, ובזה נגמר הסיפור. אתה אומר, לא, אני לא רוצה להגיד מה, אני לא רוצה שיהיה לזה כל מיני קונוטציות, אתה יודע, אבל אתה משאיר אותה בבית שלה. מה אני אמרתי עכשיו שאתה צריך להגיד לה? היה נחמד? לא. היה כיף לצאת איתך, לילה טוב. היה כיף לצאת. אבל יש לי שאלה, מה שאנחנו מדברים זה נוסח ישראלי או נוסח ברזילאי, או שזה לא משנה בכלל? בכלליות. לא משנה בכלל. את חושבת שיש לך גם ניסיון עם בחורות ישראליות וגם עם בחורות ברזילאיות? כן, את חושבת שזה פועל אותו דבר? פועל אותו דבר. טוב, אז יאללה,
זהו, הוידאו מוכן. מה מוכן? הסרטון מוכן כבר, זהו. אז לא אנחנו לא. צריכים, אפשר לעשות... בטח, בטח. הוא כבר מוכן. אני ידעתי שצילמת איך הדברים שלך. איזה וידאו אתם עושים? בעברית. הוא גם מורה לי כן. בעברית. בסדר, אנחנו סיימנו חמודי, אנחנו רק מסיימים משהו וזהו. לא, אז טוב. אני אסיים. אז רגע, לא, לא, גבי, תראה, לא, אז בוא נעשה את הסיומת איתו. גבי, תעזור לי רגע. בוא רגע, שנייה. אני רוצה שאנחנו נעשה ביחד, אוקיי, אז היה כיף, להתראות, נעשה ביחד, נספור עד 3 ונעשה את זה. 1, 2, 3, היה כיף, להתראות. גרוע בצילומים, נו. היה כיף להתראות, נו, אתה תהיה בווידאו. היה כיף. לא, אבל במצלמה. אז לא, אם גבי, אם לא, אז לא, נו. היה כיף ולאות. אתה מדבר רגיל. זהו, טוב, אז אני אעשה ביחד. אוקיי. היה כיף להתראות. ביי. היה כיף להתראות.